היי אחים שלי, היום אני אלמד אתכם איך להיכנס לאתר סדרות ברגע. יאללה חבר'ה, מתחילים. נכנסים להגדרות, כאן. פה כתוב חיבורים, נכון? לוחצים פה. עכשיו, פה כתוב הגדרות חיבור נוספות, ירדתי למטה. פה אתם רואים את זה? לוחצים פה, אוקיי? עכשיו כתוב לנו DNS פרטי. אנחנו נלחץ על פה. כתוב פה שם מעריך של ספק DNS הפרטי, לוחצים פה, זה נהיה כחול בצד ימין, זה מה שצריך לכתוב, אני כבר, יש לי את זה, תכתבו את זה, סבבה? אם אתם רוצים אתם יכולים לעשות צילום מסך ואז פשוט לעשות הדבק, הבנתם? ככה למשל, אבל אני מחק את החלק הזה כי רק הראיתי לכם, שנייה, זה בערך ככה, ככה זה אמור להיראות. לוחצים על שמור, ואז הולכים לפה. נגיד לי יש סדרות, אבל תמצאו איזה קישור. אני אעביר לכם את כל הקישורים שיש לאתר סדרות, והכל יעבוד. והנה פה אתם יכולים לראות סרטים, הכל. ודרך אגב, שכחתי לציין, צריך להתחבר לאתר סדרות בשביל לצפות בסדרות. ומה רציתי עוד להגיד? והנה, נכון אתם רואים שזה הצליח להיכנס. בואו נחזור לאיפה שהיינו. אם אני מכבה את האפשרות הזאת ועושה על אוטומטי, אוקיי? זה כבר לא ייתן לי. הנה. ראיתם? החיבור שלך אינו פרטי, אבל אם אני מחזיר את זה למה שכתבנו, אני מקבל את האתר. הנה. שנייה. אם זה לא עובד אז עושים ככה וברגע. טוב, שמחתי לעזור לכם. אם בא לכם תפרגנו בלייק, אני לא הכי ביוטיוב, אבל עדיין סתם לראות אם יהיה צפיות או משהו, לייקים, סאבים, לא יודע איך שיקראו לזה. ויאללה, אני אזוז לי. יאללה ביי.